בזמן שתשומת הלב הציבורית מופנית למלחמה, בשולי החברה הישראלית ישנן קהילות חלשות ומושתקות שלא שומעים בתקשורת בדרך כלל, למשל ילדי הפליטים. כדי לשים זרקור על הקהילה הזאת נמצאות איתנו רומי וולך, עובדת סוציאלית ומנהלת המערך הטיפולי בעמותת אליפלת, ופיפי אימבר, רכזת מועדונית בעמותה. שלום פיפי, שלום רומי, תודה שהגעתן לאולפן שלנו. רומי, נתחיל איתך. תספרי לנו קצת על העשייה שלכם באליפלת, גם בימים כתיקונם וגם עכשיו, דווקא בתקופת המלחמה. כן, אז עמותת אליפלת בעצם מקדישה את תשומת הלב שלה ואת הפעילות שלה לילדי פליטים ולילדים חסרי מעמד, כשבאמת מרכז ההתמקדות שלה הוא איפה שנמצאת רוב האוכלוסייה של מבקשי המקלט כיום, וזה בדרום תל אביב. העמותה קיימת מעל 10 שנים, היא התחילה בפעילות שהייתה עם ילדים בגיל הרך, והיא השתנתה בהתאם לצרכים המשתנים ובהתאם לנושאים שהכי בוערים בכל זמן נתון לקהילה. בשנים האחרונות מה שאנחנו מתמקדים בו זה ילדים בגילי יסודי, כיתות א' עד ו', ומנסים להעניק להם מרחב בטוח, מנסים לתת להם מקום בטוח להיות ילדים. אנחנו מפעילים 13 מועדוניות בדרום תל אביב, כן. מלמעלה מ-200 ילדים. כן, את מדברת על הצרכים שלהם, ומעניין אותי לשמוע ממך באמת בתור מי שאחראית על המערך הטיפולי בעמותה, כמה הצרכים של הילדים שאתם מסייעים להם השתנו, הושפעו בגלל המלחמה? הם הושפעו מאוד. אני חושבת שקודם כל האוכלוסייה, כמו כל אוכלוסייה פגיעה ומוחלשת בתוך החברה הישראלית בשנה האחרונה, זה אוכלוסיות שנפגעות יותר, וזה אוכלוסיות שמקבלות הכי פחות תשומת לב ציבורית בתקופות כאלו, שבהן באמת ההתמקדות מופנית באופן לגיטימי ומוצדק למפונים ולחיילים. יש אוכלוסיות שבאמת ככה נותרות מאחור, והפגיעה היא פגיעה מאוד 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 קשה. זאת אומרת, גם המצב הכלכלי שהחריף בקהילה, החשיפה לאזעקות ולטילים בלי מרחבים מוגנים, יש הרבה מאוד צרכים שממש החריפו, עם המון משפחות ככה חד-הוריות, תמיכות כלכליות שהצטמצמו, והמצב בשטח הוא מצב מאוד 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 לא פשוט. אז פיפי, בואי נשמע אולי איך הדברים נראים מנקודת המבט שלך במועדונית, כשאת מקבלת את הילדים שמגיעים ומעניקה להם את מה שאתם יכולים להעניק להם במסגרת העמותה, את מרגישה את ההשפעה של המלחמה? הם מפחדים יותר? כן, מאוד מפחדים, וזה מלחיץ, וזהו. יצא לך שהייתה אזעקה בזמן שאת נמצאת עם הילדים במועדונית? כן, איך כן. זה נראה? וואי, זה היה המון צעקות ופחד, יש מקלט ללכת אליו, או מה עושים במצב כזה? יש מקלט לבית ספר, ואנחנו כולם רצים ביחד למקלט. ומתרגלים כבר הילדים, או שזה עדיין מפחיד? זה מפחיד. יש המון ילדים שבוכים עם הדמעות וזה. כן, ואתם באמת שם בשביל לדאוג להם גם בהקשר הזה. אולי תוכלי לספר לנו קצת מהחוויה שלך, על מה שהעמותה יכולה לתת לך. יש לך 3 ילדים, מה את מרגישה שאליפלת יכול לעזור? אליפלת עוזר לא רק לי, לכל הקהילה שלי, בהמון הדברים, עם כל מיני צרכים, אם זה דברים, אוכל, גם בגדים, המון הדברים. ורומי, כשאת בעצם חלק מאליפלת ואתם עכשיו גם עולים בקמפיין בשביל לגייס תרומות לארגון, את מרגישה שהחברה הישראלית פתוחה למטרה הזו, שהיא שמחה לסייע בעניין הזה? תראה, אני חושבת שאנחנו בשנה מאוד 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 מורכבת, ואולי זה באמת מיותר לומר את זה, אבל אני חושבת שכל אחד עושה מה שהוא יכול, כל אזרח עושה מה שהוא יכול ונותן את המשאבים למה שהוא מצליח. עם זאת, אין ספק שזה מורכב להפנות את תשומת הלב לצרכים של קהילות אחרות בימים אלו. כל כך הרבה אנשים שתרמו
לפני שנה וגם כל השנה האחרונה שתרמו למפונים, הוציאו את כל הארון הבגדים שלהם על מפונים, אז עכשיו מבקשים מהם שוב להוציא את הבגדים שלהם ופתאום כבר אין מה לתת, שתרמו לצבא, שתרמו למטה משפחות החטופים, באמת לצרכים מאוד חשובים, אבל אין ספק שקשה יותר, ואני גם חושבת שצריך להזכיר שהשיח הציבורי על קהילת מבקשי המקלט וגם על הדור השני, על ילדי מבקשי המקלט, הוא לא תמיד השיח הכי אמפתי, וזה תלוי איפה, אבל אנחנו רואים גם שיח מאוד מורכב שמתעורר עקב גם דברים במציאות בשטח שאנחנו רואים בשכונות, תוצאות של הדרה מתמשכת של שנים. מתכוונת לאלימות שהולכת ועולה באזורים האלה. כן, לאלימות, לעבירות רכוש, דברים שאי אפשר להתעלם מהם, אבל השיח הוא שיח מאוד מורכב, והוא לוקה בחסר מבחינת היכולת שלנו לקחת גם אחריות על הדבר הזה, על תוצאה של מה זה, מאיפה האלימות הזו נובעת, או מאיפה השוטטות הזו של הילדים והנוער נובעת. אני חושבת שזה מה שבאמת גם העמותה מנסה לתת לו חלופה. כאילו חלופה לרחוב, חלופה לעבריינות, חלופה לאלימות. זה מה שאנחנו משקיעים בו את כל היום שלנו. כן, רומי וולך ופיפי אימאבט, תודה רבה שהגעתן לאולפן שלנו. מאחלות ומאחלים לכם בהצלחה. תודה רבה. תודה. תודה גם לכם, הצופות והצופים. תודה מיוחדת לשותפות ולשותפים שלנו. הערוץ הזה קיים רק בזכותכן ובזכותכם. ואתם מקבלי ההחלטות. בחנוכה הזה אנחנו לא צריכים ניסים, אנחנו צריכים מעשים. תחזירו אותם הביתה עכשיו.